יאללה, איזה משוגעים. מה שאנחנו עושים פה הפוך. אתם חושבים שעכשיו זה קשה? בתחילת המאה ה-20 היה הרבה יותר קשה. אז החלו לנוע כאן המכוניות הראשונות בכבישים. כמה שנים אחר כך הגיעו הבריטים, והם הביאו אותם כבר הרבה יותר מכוניות. הם ניסו להכניס לכאן את מנהג הנהיגה בצד שמאל של הכביש. ממש כמו בכל מקום אחר בעולם בו שלטו. כמו במלטה, קפריסין, אפילו באוסטרליה הרחוקה. אבל כאן, עם החמרים והעגלות, הם לא הצליחו. אלה המשיכו לרכוב בצד ימין, והדבר יצר תאונות קטלניות. אחרי כמה שבועות, הבריטים חזרו לנהוג בצד ימין של הכביש. אבל מדוע בכלל נוהגים בצד שמאל? בשביל זה אני צריך לעצור בצד ולהסביר לכם. בימי הביניים, ביישובים הפאודליים, האלימות והפשע גאו. אנשים נשדדו ברחובות ולא ידעו מהיכן הסכנה תגיע. ואת מי שדדו? את האריסטוקרטים, כי מהם היה מה לקחת. אנשים נטו להיצמד לקיר שמאל. יש לזכור, רוב האנשים החזיקו חרב ביד ימין שאותה חגרו על מותן שמאל. כך שהגיעה סכנה מולם, יכלו לשלפה במהירות ובזריזות ולקדם את הסכנה המתקרבת. אבל אני מעמד הפועלים. אני הולך באמצע. אהלן אבו שפיק. אהלן וסהלן יא אורן, כיף חלק? מעולה. אלו. לחיצת היד נעשתה גם היא ביד ימין, ומטרתה להביע אמון באויב שלך, שכן יד ימין היא היד שהחזיקה בנשק, ועכשיו היא חשופה. صح. נענוע היד נועד כדי לוודא שאין לך שום דבר מתחת לשרוול, ומכאן המשפט, כבדהו וחשדהו. حلو كتير. مع السلامة. مع السلامة, الله معك. حلو. סיבה נוספת לנהיגה בצד שמאל היא טורנירי האבירים של ימי הביניים. בטורנירים אלו נהגו האבירים לרכוב האחד מול השני, כאשר גדר חוצצת ביניהם. מטרת הדהירה הייתה הפלת היריב מעל סוסו בעזרת רומח ארוך וכבד, אשר הוחזק ביד ימין. על מנת לאפשר את ההפלה, הם היו חייבים לרכוב בצד שמאל. בטורנירים אלו נהגו האבירים לחבוש קסדות ובתוכן משקף. ממש לפני תחילת הדהירה נהגו להרים את המשקף בעזרת אגודל ימין. המטרה הייתה להביע כבוד ליריבם, וכן לנסות ולאיים עליו במבט עיניים מפחיד. מכאן מגיע מנהג ההצדעה.